עוד מילדות העדיף עומר אדם להישאר כמה שיותר קרוב לאדמה. הופעת הבכורה שלו הייתה לא רק מול בני משפחה וחברים, אלא גם במגרש הביתי שלו, חצר בית הוריו שבמושב משמר השיבה. הלו. היי, אליב. מה גורה? מה רוצה? מה שלומך? אני בסדר. עומר, תודה שהזמנת אותנו הביתה. אליך, לתוך המקום המדהים הזה. תגיד, למה שיר למעלות? שיר למעלות בעצם זה השיר הראשון שאיתו אני חושב, הבנתי בכלל שיש לי איזשהו משהו מוזיקלי אולי בי בתוכי. ובאמת היה מסיבת הפתעה לסבא שלי. אמא שלי, אני זוכר, כתבה מילים לסבא. אתה זוכר את הטקסט? כן. איך זה מתחיל? שיר למעלות, תשא עיניי אליך סב, יקר מעין, יבוא עזרי. אוי סבא לשלי, רבות עשית, רבות וגדולות, ומגמול חסדך, אנחנו נחדך. נגיד, סבא שלך אוהב את העניין הזה שאתה זמר, ולא נאמר איזה קצין בצהל? אני חושב שבהתחלה זה היה קצת קשה, וזה היה באמת קשה גם לי, גם לו, גם לאבא, לכל המשפחה. כאילו, מה זה קשה? לא ידענו עוד לאן זה הולך. אתה מתחיל את האודישנים, אתה לא יודע מה יקרה. היית ילד בן 15. ילד בן 15 וחצי, שאמרתי, אני אפסיד בית ספר, אלך לאודישן, נראה מה קורה שם. סתם, גם לא האמנתי בכלל שאני אעבור. אוקיי. ופתאום אתה מתחיל להיכנס ולגלגל כזה שעכשיו, כשאתה בתוך משהו, אתה בחיים לא, עכשיו תעצור איזה, אם אתה עברת איזשהו שלב, אתה לא יכול לחזור אחורה. אתה ממשיך איתו, ופתאום זה כל פעם היה כזה, זה עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב. אתה יודע, אתה מדבר, ואנחנו הולכים אחורה לסיטואציה שהייתה עם סבא שלך ביום הולדת 60 שלו, וחוזרים אחורה אל כוכב נולד. כל זה קרה ממש לא מזמן, אתה בן? כן, אני בן 20, 20 וחצי בן. יאללה. טוב, בוא נלך למקום שבו ישבתם ושרת לסבא שלך את שיר למעלות. מעלות תשא עיניי אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ אל ייתן למות רגליך אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה השם ישמורך מכל רע ישמור את נפשך השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם שיר למעלות תשא עיניי אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ אל ייתן למות רגליך אל ינום שומריך הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל השם שומריך השם צילך
על יד ימינך יומם השמש לא יקקה והריח בלילה השם ישמורך מכל רע ישמור את נפשך השם ישמור צדך ובואך מעתה ועד עולם.